כחלק מהמאמצים של מגן דוד אדום לקצר את זמן ההגעה של עזרה רפואית לאנשים שנמצאים במצוקה, הוקמה יחידת האופנוענים והאופנועניות. הם מקבלים את האופנוע הביתה והם צריכים להגיב בקטנה. שלום וברכה. 4 מתוך האופנועניות נמצאות איתם כאן. יש עוד, עד כמה שאני יודע, נכון? יש עוד? יש עוד. שלום וברכה, אורית בורגוב, מעניינים? נכון. מאיפה את? מראש העין. מראש העין. כשנשמעת הקריאה, מאיפה את נתלשת? אני יכולה להתלש מלהיות במיטה עם פיג'אמה באמצע ארוחת צהריים או תוך כדי נסיעה. אוקיי. יש משפחה? בדרך. בדרך. אז עדיין את לא צריכה להגיד... עדיין לא. אוקיי. כמה פעמים בחודש זה קורה לך? זה יכול להיות בעשרות פעמים. למה את עושה את זה? המון סיבות. זה בעיקר הסיפוק של לצאת ולעזור. יש סיפוק ענק. אוקיי. יופי. שלום. אהלן. מי את? ליטה. ליטה? ליטה. את מליטה? בערך. איך? מה כולל אופנוע כזה? מה יש בו? באופנועים שלנו, של בעצם צוות החופשים, יש ציוד עזרה ראשונה, בדיוק כמו באמבולנס רגיל. אם זה ציוד החייאה, דפיברילטור, אם זה אפיפן. ברמת העיקרון, יש ביכולתנו לתת טיפול ראשוני בדיוק כמו באמבולנס רגיל שמגיע. כמובן שיש גם אופנולנסים של פרמדיקים. אופנולנסים? אופנולנסים של פרמדיקים, שיש בו ציוד קצת יותר מתקדם, שזה תרופות שהם יכולים לספק באותו רגע. איפה את? גדול, מקריית אתא. מקריית אתא. כמה פעמים בחודש את מוזנקת? ביום? ביום? כן. המון. המון? המון. אז את יכולה לקיים עבודה? יכולה לקיים חיים? אני מקיימת עבודה, אני מקיימת חיים. מה את עובדת? אני עובדת חובשת נהגת במגן דוד אדום. אוקיי, טוב, נו, בנוסף. בסדר. אוקיי, טוב. ואת? גם אני נהגת אמבולנס במגן דוד אדום. וקוראים לך למשל? שרון. שרון, אהלן, מאיפה? חופית. חופית. כן, עמק חפר. אוקיי, אני מניח שאת צריכה לעזוב משפחה. יש לי 3 ילדים גדולים, אבל הבנות שלי עדיין בבית. הבן שלי חייל. וכן, בזמני הפנוי אני יוצאת לקריאות בכל האזור, כל המושבים שבאזור שלי, או אם צריך סיוע בנתניה, אני גם מגיעה לשם. תאונות דרכים, אני מניח. תאונות דרכים, כן, הכל. אז בעצם זה צובע לך את כל החיים בירוק זרחני. כן, במקרה הטוב. כשזה לא אדום. כן. תכף אני אגמר לנו זמן. היחידה הזאת פרוסה בכל רחבי הארץ? כן. מאיה, למה את לא? למה לא, האמת? למה לא? מה שמך? לואיז. לואיז, מאיפה? מאשדוד. ומאיפה את נתלשת למשימות? כל מקום. אני גם כן נהגת חובשת במד"א של אמבולנס, וכל מקום. כל זמן, 24 שעות, אנחנו זמינות. וואלה. זאת אומרת מה, כשאת הולכת לישון, את לא בטוחה שאת תקומי בבוקר. אמיר סובד על ידי, המכשיר קשר, הכל. זה חיים בדריכות מתמדת. לא, מתרגלים לזה. כן? כן. וואלה. טוב, מה זה נותן לך? סיפוק. נהדר. מי שרוצה להצטרף, מה? כאילו, אני גם לא יודעת, אין לי שום הכשרה כחובשת, ואין לי גם שום הכשרה כנהגת זה, אבל חוץ מזה, אני חושבת שאני מתאימה. אני, כמי שיש לו הכשרה להיות זקוק לעזרה רפואית, אני רוצה שלא תבואי אליי. אני מבטיחה שלא אגיע לעולם. אני רוצה כל אחת אחרת, אבל רק לא. אבל מתאים לי, לפחות בלוק? אני חושב שכן. כן? אוקיי, גם זה משהו. כל אישה. כן? מתאים לכל אישה. מגייסים עוד? אבל הרוב גברים עדיין. בכל גיל, באשרי, בכל מצב. יש מספיק אופנועים לכל אישה בכל גיל? תמיד אפשר. יביאו. יש בסך הכל 550 אופנועים בכל מד"א, שכרגע זה רק 6 נשים בכל המערכת. וואו, מ-550 יש 6 נשים. כן. תודה רבה לכם. עם המספר הזה אנחנו נצא למבזק ונחשוב עליו ונחזור. חכו שנייה. תודה רבה. תודה, תודה. כל הכבוד. להתראות.